מה שקרה החל מהשעה 11 בבוקר, התחילה שריפה משמעותית בחסות הרוחות הזאת. אנחנו נכנסנו למזג אוויר מאוד קיצוני, מזג אוויר שמלווה ביובש, 15% לחות, לא אופייני כל כך לתקופה, אבל כל כמה שנים אנחנו נתקלים במזג אוויר הזה. לפני 3 שנים, בנובמבר 2016, ראינו דגל השריפות שטפת ישראל, בדצמבר 2010 ראינו את השריפות בכרמל, אז אותו מזג אוויר אנחנו נתקלים בו עכשיו, ומזג האוויר הזה בעצם גרם לכך ששריפה קטנה שהתחילה באזור אתר פסולת, ממש בתפר בין הרשות הפלסטינית לוואדי פוקין, שנמצא פה בין שמורת הר סנסן ליישוב צור הדסה, התפשטה במהירות, עלתה פה במעלה ההר מאחוריי ופשוט אימה ליישוב, היה סכנה משמעותית ליישוב. לוחמי האש הגענו פה בכוחות גדולים, 23 צוותים בסי הגיעו לפה, עדיין נמצאים פה בעצם מאחוריי, אבל רוב הזמן עבדו בפנים והצליחו לבלום את השריפה. האש לא דלגה אותנו בעצם, את השביל הזה שמאחורי היא לא דלגה ועברה לתוך הבתים והצלחנו לבלום אותה. למעט פינוי של חוות סוסים ששם היה חשש שהאש ממש התקרב אליהם, כל היישוב פה היה בשגרה מלאה.